שלום לכולם, פרשת נוח. תורה מתחילה, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. אבל אחרי שהוא יוצא מהתיבה, איך הוא נקרא? איש האדמה. לעומת זאת, משה רבנו, בהתחלה נקרא איש מצרי. כשהוא פוגש את בנות יתרו, הן אומרות לאבא שלהם, איש מצרי הצילנו מיד הרועים. בחומש דברים הוא הופך להיות איש האלוהים. אומר המדרש, מכאן לומדים שמשה רבנו גדול מנוח. כי נוח היה איש צדיק תמים והופך להיות איש האדמה, ומשה רבנו איש מצרי הופך להיות איש האלוקים. מה ההבדל ביניהם? מסביר המשך חוכמה. נוח היה איש צדיק תמים, זה בסדר גמור, אבל הוא דאג לעצמו. התפלל, התמלא, לא התפלל לבני דורו, לא פנה לריבונו של עולם שאולי יפסיק את המבול, לא ניסה כל כך לדאוג לדור, דאג לעצמו. היינו מצפים שמי שדואג לעצמו יתעלה יותר, אבל לא. רואים שדווקא משה רבנו, שהיה נסיך מצרים, גדל בארמון, היה לו עושר, היה לו כבוד, היה הכל. עוזב את העושר, עוזב את הכבוד, הולך למען האחים שלו. רואה שיש יהודי שמקים אותו, והוא דואג לו. הוא לא דאג לעצמו, הוא דאג לכלל. מכאן הוא הפך להיות איש האלוקים. רבותיי, זה מה שאנחנו רואים בימים הללו. אנשים עזבו את המשפחות, עזבו כסף, עזבו את העבודה, עזבו את חוץ לארץ, באו לכאן להיות עם הכלל, עם הציבור, וגם המשפחות, כל עם ישראל עוזב את הפרטיות שלו, נרתם למען הכלל. אנחנו כולנו הולכים בדרכו של משה רבנו ודואגים לכלל, בזכות כך אנחנו ננצח את המלחמה הזאת. הקדוש ברוך הוא איתנו, ביחד ננצח. שבת שלום ומבורך.